can't change, that everything will always change. But we'll remember this as it is today in time. שוב בשיעור של עדי, והפעם השיעור שלה הולך להיות סופר קשה, סופר קשה, כי היא הולכת לעשות בניית ציפורניים למישהי שהיא כוססת, והאור עולה, והאור בסי שפוך על הציפורן, והעבודה הרבה יותר קשה, אבל זה אתגר, זה אתגר רציני, כי מה לעשות, הרבה ישראליות כוססות ציפורניים, וחלק מאוד נכבד מהעבודה שלנו זה לטפל גם בכוססות. אז עדי מתחילה לעבוד, ואני שוב משתפת אתכן בעבודה שלה, וכמו שאתן רואות היא מתחילה. היי קלרה, מה שלומך? קלרה, מה שלומך? את יכולה לחייך ולדבר. קלרה כאן מודליסטית אצלי כבר הרבה מאוד זמן, ותמיד הבנות עושות עליה. היא עשתה קצת הפסקה. קלרה, מה סיפרתי על האצבע? היא עברה ניתוח, אז יופי, ואני רואה, וזה בסדר, הכל בסדר, ברוך השם. תתרי לי את היד השנייה, ברור, אבל זה ייקח זמן. שימי את היד שלך פה, לא, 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 פה, פה, כן, זהו. אני רוצה להראות לבנות את הציפורניים, כמה שעדי הולכת לעבוד עכשיו קשה, אבל זה מעולה. כי אם יהיה לה, למה חלילה, אם יהיה לה כזאת עבודה, אצלה במקום היא כבר יודעת איך להתגבר ואיך לטפל. הבעיה בעצם זה גם בהדבקה, כי כאן הבשר עולה וצריך ללחוץ מאוד מאוד חזק. אז עדי מתחילה בזה שהיא דוחפת את האור, ואז היא תתחיל רגיל להדביק טיפסים ולהתגבר באמת, כי זה לא בנייה רגילה. זאת הכי עובדת רצח, חבל לך על הזמן. מה לעתיד? היא כבר הדביקה וכבר זה, וכבר עוברת לטבילה, חבל על הזמן. לא, אז מה שאנחנו כרגע רואות, עדי כבר הדביקה את הטיפסים, שאיפה לאפס, כרגע היא עושה לטבילה, מכיוון שהציפורן כסוסה והיא קצרה, היא עוד תקצר לה עוד טיפה, אז אין צורך להבות מאוד את הציפורן. קלרה שמה גם לק ג'ל, ואתן זוכרות שתמיד אני אומרת, ארבע שכבות של לק ג'ל, אין צורך להבות למטה את הציפורניים. גם אין אפשרות שזה יישבר לה, מכיוון שהיא הולכת לקצר לה את זה עוד קצת, כי אין לנו ברירה, קלרה. אין לנו ברירה, ציפורן כזו חייבת להיות מאוד מאוד קצרה. אתם לא מקשיבות ללקוחה, כי לכן מה שחשוב זה באמת שהלקוחה יהיו לציפורניים שהן עמידות. ובמקרה כזה, אם יושבת מולנו לקוחה שמתעקשת על ציפורן ארוכה וזה, לא עושים. לא עושים. כי מה שיקרה אחר כך, היא תהיה מבסוטית, היא תצא, זה יישבר לה, ואז היא לא תזכור את העזרות שלכם, אלא היא תגיד, יאללה, איזה עבודה עשו לי, ממש לא טוב, אחרי שלושה ימים, הכל נשבר לי. ציפורן שהיא כסוסה, צריך לעשות אותה כמה שיותר קצרה. אז עדי ממשיכה עם הטבילה, ואנחנו נחזור עם המכחול. אם אני רוצה ללמוד את זה, זה לא ללמוד, זה יותר לקבל חיזוקים בבנייה עם האקריל. לא, אני לא יכולה לתת את החיזוקים באקריל, חבל על הכסף שלך. כי ברגע שאת לא יודעת ולא למדת לעבוד עם מכחול, לא יעזור לך אצלי. ובואי נראה את העבודה, תראי לנו עדי. איזה יופי, רגע, שאני אבין מה זה. זה בנייה. איזה יופי, לא. ככל שהציפורן נראית יותר קרובה לטבעית, את והיא מקבלות מחמאה. ממש, הייתה כמו לק ג'ל. נכון, לגמרי. היה לי ניסיון עם אקווריום. לא הצלחתי לצלם כמו שצריך, זה מחזיר את האור. כן. אבל מסתובב, דק בפנים, שם גם זוכים. מהמם, וואו, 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 וואו.
מהמם, מהמם, וואו. צריך לעבוד עוד על העיצוב. בטח, ברור. יו, איזה יופי. יפה, יפה. קום 97. זה מספר מזל. אני מתחילה להפריד את האקריל מהאור. ושלב הקצירות, השלב הסופי. תראו איך היד שונה פתאום, איך היא נראית. כן, אבל ישמעו אותך. פשוט רוצה, כל כך גאה וכל כך רוצה להראות כל הזמן איך את עובדת. כל כך יפה. וזה הפיניש האחרון שעדי עושה לציפורן. וקלרה, איזה יופי, איזה כיף, יש לך ציפורניים. נכון. כמה זמן, חדשיים לא הייתי. נכון. וחכה שבסבלנות. נכון, לגמרי. אבל גם עברת את הניתוח, אז גם ככה לא יכול. הניתוח עשיתי כבר. עשית ציפורניים? אני כבר לא זוכרת. אני יודעת שהייתה הפסקה בגלל הניתוח. עשיתי אחרי ניתוח של שבועיים. ותראה, 10 דקות הוא אוכל את האקריל, תנקי אותו מהשאריות, תתחילי לעבוד עליו. יום ראשון אני חוזרת לעבודה, אני אומרת לה, מה קורה, את רוצה זה, את באה לי על הכל שיחות? אומרת לי, ענת, את לא מבינה, את פשוט הצעת אותי. המתחול חזר להיות כמו שהוא. אז עדי סיימה את העבודה. וקלרה, מה את אומרת? אם לא היה טוב, הייתי כמה. באמת? באמת הייתי כמה? וואו, וואו, וואו. הייתי כמה. לפגיעה. טוב, אני בהלם, עוד אף אחד לא אמרה לי דבר כזה. כן, אני גם לא שמעתי. יופי, בעיקר שאת מרוצה. תראי לנו רגע, קלרה, תעשי ככה. כן, ככה, יופי. מעולה. תשימי את הידיים עוד פעם על השולחן. ומתי את קבעת לך? רגע, רגע, קבעתי לך. רגע, שימי את הידיים פה. זהו, רק ככה תמונה אחרונה, איך זה נראה. ותודה רבה. אז קלרה חזרה למילוי. תודה, בוקר טוב, יום טוב. היי קלרה, אז אני רואה שהמרבית הציפורניים במקום, חסר רק 2. קלרה, מה קרה עם השניים האלו? עבדתי, גירתי, והלך, הלך להתאר. אבל כל הכבוד, כל הכבוד, כי עבודה לקוססת היא לא עבודה קלה בכלל. ואם היא חזרה, קלרה, כמה זמן עבר? לצעוד שבועיים. לא, לא 3 שבועות, פחות. לדעתי שבועיים, שבועיים וחצי, וכל הכבוד. על בנייה ראשונה לקוססת, כל הכבוד.